ערב טוב לכולם. אני שמח להיות כאן בנס ציונה. פעם ראשונה שאני נותן שיעור בנס ציונה. ואני חשבתי, כיוון שאני צריך עד 9:30, אני צריך לנסוע לשדה תעופה, אז הבאתי לכם מרצה אורח שהוא כוכב עולה, שמדבר דברים חזקים, דברים היוצאים מן הלב עם הרבה חוכמה. קוראים לו ירון ראובן, הוא ידבר אחריי גם כן עוד איזה חצי שעה לפחות. והוא ככה ניתן עליו רקע, הוא היה יועץ כלכלי בוול סטריט. הוא היה מדבר בארצות הברית, בטלוויזיות, מראיינים אותו בתוכניות הכי חזקות בכלכלה בכל ארצות הברית. רעיונות, שואלים את דעתו איפה הבורסה הולכת, איפה היא תלך למעלה, למטה, מתחשבים בדעתו. והוא גילה את האמת של היהדות והתורה והתחיל להשקיע חזק חזק חזק. הוא היה גר במנהטן ברחוב, בתוך וול סטריט, ממש בתוך וול סטריט, לרחוב שלו אי אפשר להיכנס, צריך להיכנס עם כל השוטרים שם, עם גלאי מתכות, ובניין בשמיים, קומה לא יודע, 60-70. עזב את כל זה, התחזק ביהדות, הוא ואשתו הצדיקה, ברוך השם לא מזמן נולד להם תינוק. אדם משנה את חייו מקצה לקצה בעקבות אינפורמציה שהייתה חסרה לו. מן הסתם יש כאן אנשים היום שחיים בעולם הזה ולא בדיוק מבינים מה תכלית החיים. אז כיוון שהם לא יודעים מה תכלית החיים, אז הם חיים לפי מה שמזדמן. מה הפירוש? יום אחד ככה, יום אחד ככה, יום אחד הוא עובד, יום אחד הוא מטייל, יום אחד הוא... כל אחד לפי מה שהחיים מזמנים לו. אבל אדם שאין לו תכלית בחיים, הוא רק חי כי צריכים לחיות. מה נעשה, נמות? צריכים לחיות, צריכים לשרוד. אז רוב האנשים הם במלחמת קיום, מלחמת... רוצים לשרוד. אז ממילא... אין להם זמן אפילו לחשוב מה אני עושה פה בעולם, מי ברא אותי, מה שם אותי, למה שם אותי כאן, מה תפקידי בעולם, האם אני בעל חיים, מה אני בעל חיים, יש 7.5 מיליון אנשים, מיליארד אנשים שהולכים בעולם, בכל קצוות תבל, אתה בא במנהטן, אתה הולך דקה ברחוב, מיליונים של אנשים זורמים מולך ככה ברחובות, זה לא כמו פה ברחוב 3-4 אנשים, מיליון איש במכה באים מולך, אתה מסתכל ימינה, שמאלה, מיליונים של אנשים, כמו ג'וקים, בלי סוף, אחד אחרי השני, ואתה מסתכל על העולם, אתה הולך בשדות תעופה גדולים, אני מטייל הרבה בעולם, כל כך הרבה אנשים, כל כך הרבה תנועה, ואף אחד מהאנשים האלה, אין לו בכלל מושג למה הוא חי. ואז אתה חושב, אתה אומר, תראה איזה בר מזל אני. עכשיו ראיתי היום לבד מיליון איש ברחובות ואני היחיד שמבין מה העולם הזה. הם בכלל לא יודעים, יש לעולם בורא, הוא שם אותי פה, החיים זה ניסיון, החיים זה הכנה לעולם האמת. אין להם בכלל בזה הבנה. אז הם חיים לפי מה שמזדמן, משחק כדורגל, יאללה, כיף. ארוחה על האש, כיף. חוף הים, כיף. משחק כדורסל, כיף. ריצה קצת בפארק, כיף! שחק קצת עם הכלב, שחק עם הילד, משתעשע קצת עם אשתו, עוד פעם פותח עסק, עוד פעם קצת כסף, עוד פעם בית משפט, עוד פעם מריבות, עוד פעם מכות, עוד שוב כל החיים שלו מתגרש, ועוד פעם מתחתן, ועוד פעם מתגרש, ויום אחד, הוא בן 80, ובאים אומרים לו, אדון כהן, תסכם את החיים שלך, הנה עת, הנה דף, בבקשה תכתוב את כל החיים שלך, אתה 80 שנה היית פה בעולם, לסכם, כמה עמודים הוא ימלא? במקרה הטוב 3 עמודים, לפעמים אפילו אין לו מה למלא בעמוד, נולדתי בעיר כך וכך, היה לי זה, עברנו בגיל כך וכך לעיר הזאת, בגיל כך וכך הכרתי את אשתי, התחתנתי, נולדו לנו 3 ילדים, קנינו כלב, פתחתי עסק, התעשרתי, פתחתי עוד עסק, נפרדתי מהשותף, התפרסמתי, נתנו לי תוכנית טלוויזיה, נהיה לי 2,000 מעריצים, פתחתי דף פייסבוק, חליתי במחלה, קיבלתי כימו, התגברתי, חייתי עוד 10 שנים, קניתי קבוצת כדורגל,
והיום אני בן 80, ונגמרו החיים, הנה עמוד אחד. 80 שנה, עמוד אחד. פעם היה זה יהודי אחד באמריקה, בן 70. בגיל 70 הרופא הודיע לו שהוא קיבל את המחלה לא עלינו, ויש לו סך הכל 3 שבועות לחיות. זהו. שזה בראש, זה נורא. בדרך כלל אין הרבה מה לעשות. והרופאים אמרו לו, זהו, תתכונן. הוא שוכב מדוכא בבית חולים, יש לו 100 מיליון דולר מזומן בחשבונות בנק. 100 מיליון דולר. הוא רק בן 70, זה יחסית צעיר בדור הזה. אפשר לחיות עד גיל 85 בקלות היום. אז 70 זה עוד יחסית צעיר. יש כאלה בגיל 70 עוד משחקים טניס, בקאנטרי קלאב, בכושר. אז הוא אוכל את הלב, לא חבל, הפסדתי 15 שנה, יכולתי לחיות עוד 15-20 שנה, לא הספקתי ליהנות, הייתי כל כך טרוד בעסקים, עבדתי כל כך הרבה שעות, עכשיו יש לי 100 מיליון דולר, עוד שבועיים, 3 אני מת. מה היה החיים האלה בכלל? כל כך הרקתי את עצמי. ופתאום יוצא מהארון איזה רופא סיני קטנצ'י כזה, עם איזה כוסית, ככה, אומר לו, שלום אדוני, אני יש לי בשורה טובה בשבילך ובשורה רעה. איזה מהם אתה רוצה להתחיל? מהטוב או מהרע? אומר לו, תתחיל מהטוב. אומר לו, תדע לך שאני, יש לי תרופה למחלה הנוראית הזאת שאין לה תרופה היום בעולם. פיתחתי אותה בסין עם קבוצה של מדענים. אף אחד לא מכיר את זה. אנחנו עושים את זה מכל מיני חומרים. אתה עכשיו שותה את זה, תוך שעתיים אתה קם מהמיטה, עושים לך בדיקה, סריקה של המוח, אין לך כלום. אתה בריא ושלם, הלכה המחלה, שעתיים. אז היהודי, אור הוא עיניו, וואי, מה אתה אומר? איזה יופי. אז מה החדשות הרעות? עשינו עליך בדיקה כלכלית, וראינו שאתה שווה 100 מיליון דולר, אבל אנחנו לא כל כך חמדנים. אנחנו נשאיר לך מיליון דולר, ואתה תחתום פה ופה ופה, שאתה מעביר לנו עכשיו 99 מיליון דולר לחשבון שלנו בסין, איך שהכסף יעבור, אתה שותה את התרופה, ואתה קם מכאן ויורד חזרה למשפחה. מה אתם אומרים? מיסטר מוסקוביץ' הזה עכשיו, 100 מיליון דולר בחשבון, גיל 70, עוד שבועיים הוא מת, או שהוא שותה, ויוצא לחיים חדשים. מה אתם הייתם עושים במצב הזה? משלמים, נכון? אדם פיקח, אדם פיקח היה משלם. מה, מי רוצה למות? אף אחד לא רוצה למות. טבע העולם, אדם לא רוצה למות. אלא אם כן חייב ממש ממש זיפט, דיכאון עמוק, בסדר, אז הוא מתאבד. אבל חוץ מזה, אדם, אפילו שהחיים שלו זה לא סיפור הצלחה מי יודע מה, ברגע האמת הוא לא רוצה למות. זה טבע האדם, רוצה לשרוד. אז עכשיו זה המשל. מה הנמשל? הנמשל הוא, תראו דבר מדהים. הבן אדם חי 70 שנה, מתוכם 50 שנה הוא עבד עבודת פרך. בתי משפט, נסיעות, פגישות, נסיעות לסוף העולם, בתי מלון, עזב את המשפחה, את הילדים, הרבה הרבה עסקים, עבד 20 שעות ביום לפעמים. כל בוקר קם, בתנועה, עצבים, פקקים, תביעות משפטיות, עורכי דין, מה לא? עכשיו, אחרי 50 שנה של עבודת פרך, הצליח לחסוך 100 מיליון דולר, בא לו איזה רופא בשביל איזה משקה ששווה בקושי דולר, דולר, כל ה... מה זה, קצת עלים, צמחים, ירבבו את זה, אומר לו, תשתה את זה, יעלה לך 99 מיליון דולר, נשאיר לך מיליון שתשרוד. שיהיה לך מה לאכול, והוא מוכן לשלם 99 מיליון דולר בשביל פוטנציאל של עוד יום או עוד שבוע או עוד חודש של חיים. הוא לא בן 20, הוא בן 70. גם ככה כבר זה גיל זקנה, אז אולי יחיה עוד שנה, אולי עוד 3, אולי עוד 10, אולי עוד יומיים. אולי יש לו משהו אחר גם. זאת אומרת, שום דבר לא בטוח פה. על הצ'אנס שאולי יחיה עוד כמה שנים, הוא מוכן לתת 99 מיליון דולר. אז יש כאן אבסורד, כי כשהוא היה בן 20, היו לפניו 50 שנה של חיים בחינם. אם הוא מוכן על יום אחד פוטנציאלי לשלם 100 מיליון דולר, ויש לו 50 שנה לפניו
כדרך העולם רוב האנשים מגיעים לגיל 70 ומעלה, אז ממה לרוב הסיכויים שעכשיו יש לו 50 שנה מחכות לו בחינם ללא תשלום של מיליארדים של דולרים אם נעשה את החשבון. ומה הוא עשה בחמישים שנה האלה? רק שטויות. לא עשה דבר אחד חיובי בחמישים שנה. עכשיו אני יודע מה אתם חושבים. מה אתם חושבים? מה, הגזמת? אל תהיה קיצוני. מה? מה, אנחנו לא עושים שום דבר בחיים שלנו? מה? רק אתה יודע מה לעשות? מה אנחנו עכשיו? אני בן 40, אני בן 50, אני בן 70. אז מה אתה אומר לי? שכל החיים שלי היו בלוף? התשובה מיליארד אחוז כן. כל החיים של כל האנשים שלא מחוברים לבורא עולם זה מאלף עטף בלוף אחד גדול. חלום בלהות. אין רגע אחד של עושר בכל החיים. ואם תגיד לי למה שנולד לי הבן הבכור, כמעט התעלפתי מדמעות. חודש לא ישנתי משמחה. עד שהילד גדל ונהיה נרקומן, או נהיה פושע, או שנכנס לבית סוהר, או שהתגרש ארבע פעמים, או שאכל לך את הלב, או שכבר מחכה מתי תמות שיקח לך את הירושה, או שכל שני וחמישי אשתו באה לפקוט לך איזה בן יש לך, מה הוא מאמלל לה את החיים, או כל מיני דברים אחרים שהוא עשה לך בחיים. ואם באמת הילד יצא מוצלח, ובאמת אתה גאה בו, כמה פעמים הוא כבר מתקשר לשאול בשלומך בחודש? אין לו הרבה זמן בשבילך. נתת לו את החיים, גידלת אותו, השקעת לו אוניברסיטה, קנית לו בית, הוא נהיה עצמאי, הוא בקושי זוכר את השם שלך. זה במקרה השני. במקרה השלישי, שנגיד שיצא לך באמת ילד או בת, שהיא ממש מוסרת נפש עבורך, וכל יומיים היא באה לבקר, והיא מכבדת, ובאמת היא מביאה לך עונג, עונג, אתה אומר איזה ילד יש לי, איזה בת יש. נגיד, במקרה הטוב, זה גם לשימפנזה יש. שימפנזה גם יש לו ילדים, קופצים עליו, מחבקים אותו, יושבים לו על הכתף. זאת אומרת, כל זה בשביל מה היית צריך להיות בן אדם? בשביל מה? עבודת פרך, תנועה, פקקים, עצבים, בתי משפט, מס הכנסה, שותפויות, חוזים, עורכי דין, חתונה, עצבים, שלום בית, פסיכולוגים, כדורים נגד דיכאון. בשביל מה כל זה? יח, שימפנזה, הכל קיבל בחינם. חיים של מלך. תראה עכשיו, תעקוב יומיים אחרי חיים של שימפנזה ביער בספארי, תראה איך הוא שם אותך בכיס הקטן. כל מה שהוא רוצה יש לו. רוב האנשים היום בעולם, אני לא מדבר עכשיו על אנשים שהם שומרי מצוות והם אדוקים ביראת שמיים, אנחנו לא מדברים על אלה היום. אנחנו רק מדברים על גויים, על חילונים, אנשים שחיים חופשי, מה שבא להם עושים, בלי דין ודיין. על אלה מדובר היום. גם בלי להגיד שמות, זה לא קריטי בכלל עכשיו על מי מדובר. אנחנו לא באים לשפוט פה אף אחד, אנחנו רק רוצים להעביר נקודה, זהו. וגם אתם לא חייבים להסכים. רק תחשבו על מה שאני אומר, זהו, אתה לא חייב להסכים. מה, כל מה שאני אומר אתה חייב להסכים? אתה לא חייב להסכים, רק דבר אחד כך בחשבון, שאני לא מדבר סתם ממה שאני רואה בעולם. אף על פי שיש לי הרבה ניסיון חיים, מה שאני עברתי ב-22 שנה האחרונות עם עבודה עם הציבור בכל העולם, בדרך כלל אדם לא עובר אולי ב-500 שנה אפילו. מבחינת אם נחבר את כמויות האנשים, 110 אלף איש בפייסבוק, כל רגע הודעה, כל דקה אימייל, כל שנייה טקסט, אנשים, פגישות, טיסות, מכיר אנשים, כל מיני אנשים ששולטים פה בעולם, כל פעם מישהו חדש, כל פעם בן אדם חדש, כל פעם סיפור חדש, זה הרבה ניסיון חיים, אבל לא באתי לדבר מניסיון חיים בכלל. באתי להגיד לך מה בורא עולם אמר בעצמו, שככה זה יהיה. או שאתה איתי, או שאתה לא שווה גרוש. זה לא משנה, תהיה המלך של כדור הארץ, תהיה ביל גייטס. התורה מלמדת אותנו יסוד מאוד חשוב. ככה התורה אומרת, שמעו טוב. התורה אומרת, דעת קנית, מה חסרת? דעת חסרת, מה קנית? תרגום לעברית פשוטה. אומרת לך התורה, אם יש לך דעת, לא חסר לך שום דבר בחיים, אתה מושלם. ואם אין לך דעת, לא משנה מה יש לך, אתה אפס גמור. זה בעצם מה שהגמרא אומרת. אז מה הפירוש המילה דעת? מה, תואר באוניברסיטה? מוח חריף? כושר בעסקים? מתמטיקאי? מה זה דעת? ביהדות יש שלושה יסודות של חוכמה. ראשי תיבות חב"ד,
חוכמה, בינה ודעת. חוכמה, בינה, דעת. מה זה חוכמה? כל אדם בעולם יש לו חוכמה. מה הפירוש? אתה אומר לאדם, סע ישר, תפנה ימינה, תעלה על הגבעה, תחנה בצד ימין, תראה שם בית בצבע לבן, שם אני גר. זה כל אחד מבין, לא צריך להיות גאון של זה, כן? שמעת את הפרטים, עשית, זהו. בוא לכאן, תביא את הכיסא, שים פה, תשב, תסתכל לשם. זה כל אחד מבין, זה לא צריך להיות גאון, כן? לך תביא לי כוס מים, מבינים, זה חוכמה. יהודי, גוי, לא משנה מי, ילד קטן, כולם מבינים. מה זה בינה? היכולת להבין דבר מתוך דבר. מה הפירוש? דברים שלא אמרו לך בסיפור, אם אתה חריף שכל, אתה קולט את זה בין השורות. למשל, המשטרה הודיעה עכשיו שבזירת הרצח מצאו עקבות של בוץ על השטיח. עכשיו מדובר על טקסס, לא יודע איפה. שמעת סיפור ברדיו. אתה לא היית שם, לא אמרו כלום. מה הבנת מיד? שהיה גשם שם באותו יום. למה הבנת את זה? כי איך הגיע בוץ לשטיח? הרוצח נכנס ויש לו בוץ לשטיח. סימן שהוא בא ממקום שהיה חול רטוב. רוב הסיכויים היה שם גשם. לפעמים בלש טוב תופס את הרוצח על הפרט הכי שולי. הכי שולי. למשל, איך החלון פתוח? הוא פתוח מהצורה הזאת או פתוח מהצורה הזאת? כמה מרווח החלון נפתח? מה זה שייך לרצח? לפי זה יודעים אם אדם רזה נכנס, אדם שמן, אדם גבוה, אדם נמוך, אדם אתלטי, אדם שהוא בקושי זז. זה כבר מוריד 90% מהחשודים. פרט אחד, זה נקרא בינה. אף אחד לא אמר לך עכשיו. הסתכלת בפרטים, אתה רואה קטם של דם פה, קטם שם, אתה מבין איך זה בא מפה עד לשם, כנראה זה היה בתוך כדי מאבק. כל דבר פרטח, חוקר חכם, הוא יש לו 3-4 פרטים, מתוך זה הוא מבין עוד 20. הוא בונה לך תיק שלם. אומר, איפה הבאת את כל זה? ככה זה גם בגמרא דרך אגב. מילה פה, מילה שם, מילה במסכת אחרת, אתה רואה בן אדם גאון, הוא פתאום נותן לך דרשה, אתה מתעלף. איך הבנת את זה בין השורות? בסוף אתה רואה, אתה פותח רמב״ם, בדיוק אותו דבר רמב״ם אומר. אתה משתגע, אתה אומר, תראה איזה מוח יש לו לבן אדם הזה. משלושה פרטים שנראים זניחים לחלוטין, הוא הבין את כל הסוגיה. כל הסוגיה. זה נקרא בינה. היכולת להבין דבר מתוך דבר. זה דבר שמפתחים אותו עם השנים, וגם צריך חריפות השכל. לא כל ילד נולד חכם, חריף. יש ילד חריף יותר, יש ילד חריף פחות, אבל זה כמו שריר, מפתחים את זה עם השנים. זה גם עניין של ניסיון חיים. ככל שאדם יותר מבוגר, יש יותר סיכוי שיש לו בינה מאחד צעיר. כי אחד צעיר עוד לא הספיק הרבה בחיים, אז אין לו הרבה ניסיון. אבל אחד בן 70 כבר, הוא ראה הרבה. למשל, מה ההבדל, אני מסתכל על עצמי, מה ההבדל ביני לבין שאני התחלתי לתת דרשות מעל 20 שנה, בדרשות שנתתי לפני 20 שנה, לבין הדרשות של היום? מה ההבדל? חוץ מהידע שאתה רוכש עם השנים וכו', לפני 20 שנה שהיית מרצה חדש, אם מישהו עשה ככה עם היד בזמן שאתה מדבר, לא ידעת מה הוא רוצה, היית צריך לשאול אותו. מה השאלה? היום אני לא צריך לשאול אותו מה השאלה. איך שאני מדבר על איזה נושא מסוים ומישהו ככה מזיז את היד, אני כבר יודע מה הוא רוצה לשאול. איך זה עכשיו נהיה? מה, אני קורא את המחשבות שלו? לא. אני כבר בסיטואציה הזאת הייתי 1,000 פעמים. תמיד שאמרתי את הדבר הזה, איזה מישהו ככה קפץ רוצה לשאול. תמיד זה אותו דבר, כי אנשים חושבים פחות או יותר אותו דבר. זה כבר מבינים דבר מתוך דבר. או בן אדם זז בכיסא, או בן אדם קם, או בן אדם עכשיו התיישב על הקצה של הכיסא. כל תזוזה מלמדת אותך על כל מה שהוא חושב. אתה לא צריך לשאול אותו בכלל. איך שהוא יושב בכיסא, למשל, יושב עם הרגליים קדימה והידיים שלו בין הרגליים. נהנה מכל שנייה. יושב עם המרפא ככה על הברך וככה נהנה מכל שנייה. אבל יושב ככה עם שתי הידיים על הברכיים והראש כלפי קדימה, מתי כבר נתפטר מהנודניק הזה? תן לברוח. איך אני קם בלי שיהיה בושות? כן? פעמים זה גם התאווה של הסיגריה.
אז לפעמים אתה רואה בן אדם נלחם עם עצמו, לקום לעשן או לסבול ולהישאר עוד כמה דקות, עוד כמה דקות, אופ, נגמרה התרשעה. אבל יש כאלה לא יכולים, התאווה מכריעה אותם, אז אתה רואה, מצבנים, ככה, מושיט יד לכיס, חוזר, מושיט, יש כאלה כל רגע לטלפון, עומד להוציא את הטלפון, חוזר, עומד, חוזר, רגע, אמר עוד משהו, אתה רואה בתנועה של האנשים, מי מונח בשיעור, מי לא, מי רענן, מי מסוגל להתרכז, זה נקרא, העניינים האלה, זה נקרא בינה, מה זה דעת? הגענו לעיקר, מה זה דעת? לא דיברו איתך על חוכמה ובינה, מה אמרו לך? דעת קנית, מה חסרת? יש לך כל מה שאתה צריך. דעת חסרת, מה קנית? פירוש, אומרים לך חזל, אם יש לך דעת, יש לך הכל, מה זה דעת? כל מה שלמדת על ידי חוכמה ובינה, ליישם את זה למעשים, זה נקרא דעת. מי שיש בו דעת, סימן שהוא אמרו לו סמים זה סכנת מוות, הוא בחיים לא ייגע. סיגריות הורג, מביא שיעול, מביא חוסר כושר, מביא ריח, מביא כל כך הרבה צרות בחיים, אז הוא לא מתחיל. כי הוא יודע, הרבה התחילו והתמכרו, אז אני אפילו לא אתחיל, כי אם אני אתחיל, אולי אני גם אתמכר. זה נקרא אדם שיש לו דעת. אדם שעומד על מקום ואומרים לו, קפוץ, קפוץ! הוא אומר, מה אני ארוויח מלקפוץ? חוץ מלהשוויץ דקה. דקה, ייתנו לי כבוד, יגידו לי, וואו, איזה טרזן אתה. קפצת, פשש. אבל אולי אני אהיה נחל לכל החיים. אולי יש איזה סלע במים, הראש שלי ייכנס בו, המפרקת שלי תישבר, אני שבר על כיסא גלגלים 70 שנה. על הדקה של הכבוד המטומטם הזה, שבעוד דקה אף אחד בכלל לא יזכור אותו, אולי אני אהיה 70 שנה לכיסא גלגלים, יחליפו לי חיתולים כמו תינוק, כמו זקן בן 80. אז הוא עובר לו הכל בראש, לא משתלם. מה אני ארוויח לעומת במה אני מסתכן? זה אדם שיש בו דעת. אדם שרוצה לרמות בעסקים, למשל מכונאי רכב, זה המקצוע שהכי קל לרמות בו. הכי קל, למה? אף אחד לא מבין במכוניות. במיוחד היום שיש כל מיני סנסורים והמחשב מחברים אותו והוא אומר לך איפה יש קצר ואיפה צריך להחליף סנסור, מי מבין בזה היום? אז בן אדם בא, עכשיו לא עובד לו איזה משהו באוטו. וזה הבעיה של, אני יודע מה, 20 שקלים. סתם, איזה מנורה, איזה חוט אחד, איזה פיוז. 20 שקלים תיקון. זה יכול להיות גם תיקון של 2,000 שקלים. הקליינט לא מבין. הוא רואה, עכשיו נדלקה לו מנורה, מנוע, צ'ק אנג'ן, תבדוק את המנוע. אם המכונאי רמאי, מה אומר לו? וואו, אתה מזל שבאת, עוד יום היית נוסע ככה אותו, היה עולה באש. אבל אל תדאג, אנחנו נזמין את החלק, יש לי חבר, במקום 3,000 שקלים, תשלם 2,000 שקלים, ויהיה בסדר. תשלם את זה גם בשני תשלומים, והוא מרגיש, וואו, איזה מכונאי צדיק. ובסוף זה היה סתם פיוז, כן? עכשיו המכונאי הזה מה חושב? תראה איך אני עושה מיליונים. אבל אם היה בו דעת, הוא היה יודע שכל זה זה אחיזת עיניים. בלי קשר לדעת. אני כבר לא מדבר עכשיו שהוא יצטרך לשלם על זה בעולם הבא, ויענש על הכל. לא מדברים מבחינת דתית, מבחינת איזה הוא החכם הרואה את הנולד. כמה זמן הבלוף של המכונאי יימשך? שנה, שנתיים, שלוש, הוא ידבר עליו, הוא יגיד, זה רמאי, זה נוכל, הלכתי לעוד מקום, בכלל אמרו לי שזה רק פיוז. הרי לא כולם מסכימים לתקן. יש אחד אומר לו, מה אמרת, שהלך מנוע? טוב, תן לי לבדוק אצל עוד מכונאי. פתאום הוא יצא כן ישר, אומר לו, מה פתאום הלך מנוע? 20 שקלים, בעוד תבוא עוד 10 דקות, האוטו מוכן. וראיתי דברים כאלה מעולם. עכשיו, כשאתה בא למכונאי, ואתה חשבת שהלך לך הקומפרסור במזגן, וזה עכשיו 3,000 שקלים נזק, ואתה מיואש, משכורת חודשית הלכה על המזגן הזה, והמכונאי אומר לך, אל תדאג יא חביבי, לא קרה שום דבר, הנה תראה, שתי דקות, צ'יק, מוציא את הזה, מכניס פיוז חדש, סע לשלום. כמה עולה? כלום, על הבית. On the house, סע. זה המכונאי הזה, גם אם אקדח בראש לא תעזוב אותו. אתה כבר קליינט שלו לעוד 30 שנה עכשיו. כל החיים רק אליו תבוא. אמנם היום הוא לא גנב את 3,000 שקלים האלה, אבל הוא הרוויח 70,000 שקלים ב-30 שנה האחרונות ממך. כי זה בן אדם שהוא חכם שרואה את הנולד. לאט לאט מדברים עליו הבריות. איזה ישר, איזה בן אדם, תראה איזה שירות, תראה מכין לך קפה.
תראה, אף פעם הוא לא קורא, הוא מראה לך תמיד את החלק שהוא החליף. בקיצור, אחרי 30 שנה יש לו 20 מוסכים, וכל הרמאים שקמו כמו פטריות בגשם, לא רוצה להגיד לכם איפה הם, כי זה בלי קשר לדת, זה דברים שחכם רואה את הנולד, יש לו סבלנות, בונה. שלמה המלך אמר, טוב שם משמן טוב. מה זה טוב שם משמן טוב? פעם שמן היה מצרך מאוד נדיר, רק לעשירים היה שמן זית משובח, זה הכל היה עבודת יד, לא כמו היום מכונות וזה. גם היום זה יקר, גם היום בקבוק שמן זית זה דבר יקר, אבל אז זה ממש היה להביא פח שמן, זה היה סיפור מהפטרה. אומר לך שלמה המלך, אפילו אין לך כלום, אתה עני, תפרן, אין לך כלום, אבל יש לך שם טוב, זה יותר טוב מאושר. למה? ככה זה באמריקה. יש אנשים באמריקה, אין להם דולר בחשבון בנק 20 שנה. עכשיו הוא רוצה לקנות בית, תוך שעתיים הבנק מאשר לו הלוואה. ויש בן אדם, דונלד טראמפ, 9 מיליארד דולר, יש לו בניינים, נכסים, עוניות, הוא רוצה הלוואה לקנות את הבית הזה פה בנס ציונה, הבנק באמריקה לא נותן לו הלוואה. איך זה יכול להיות? פועל בניין, סנדלר, כן? נהג מונית, אין לו פרוטה, הבנק נותן לו הלוואה על כל הנכס, 95%, וגם שולח לו מסוק לקחת אותו באופן אישי לפגישה, כן? והמיליארדר הזה לא מקבל הלוואה. אתם חושבים שאני מגזים? ככה זה בדיוק. למה? הוא כבר כמה פעמים לא שילם הלוואות בזמן, נמחק אצל הבנקים, הוא הופיע ברשימה השחורה, זה הכל הולך לפי ניקוד אשראי. הנהג מונית הזה שבקושי מרוויח $1,000 בחודש, כל מה שלקח הלוואות קטנות בחיים החזיר בזמן, שילם את התשלומים בזמן, החזיר, גמר את ההלוואות בזמן, אפילו שזה כלום, פה 1,000, פה 3,000, אבל יש לו ניקוד, הניקוד שלו קרוב ל-800, שזה הכי גבוה, והוא הניקוד שלו 400-500, לא משנה כמה כסף יהיה, הוא יכול לקנות את הבית במזומן עכשיו. ביקשת הלוואה, אתה לא בן אדם אמין, אבל אני יכול לקנות את כל הבנק שלכם בצ'ק אחד, לא מעניין אותנו, אתה לא בן אדם אמין, אין לך שם טוב, לא נותנים לך הלוואה. והוא, אבל ההוא מה? הוא פועל שלי, הוא מנקה את השירותים שלי בבית, איך אתם נותנים לו הלוואה? הוא עד היום שילם הכל בזמן. ככה זה עובד, כל העולם הזה הוא ככה. שואלים אותך על מישהו, כדאי לתת לו הלוואה? אתה הרי לא יודע מה מצבו הכלכלי, לפי מה אתה עונה? אם הוא אדם ישר או לא, אתה לא יכול לדעת, אולי הוא בחובות סוף העולם. האדם הזה תמיד שילם לי בזמן, יופי, אז אני נותן לו. האדם הזה לא שילם בזמן, לא שילם בזמן, פעם אחת לא שילם, לא נותן לו. אומרים לך חז"ל, דעת קנית, מה חסרת? אם כל מה שאתה לומד אתה מיישם למעשים, אמרו לך סיגריות הורג, הרגת את עצמך, נגמלת. אמרו לך סמים הורג, לא נגעת. אמרו לך זה וזה וזה, זה יהרוס לך את הנישואים, אתה ידעת שהם צודקים, אבל בכל זאת עשית, אז נהרס לך הנישואים. אז עכשיו אתה רואה שאם היה לך דעת היית כבר יודע להקדים תרופה למכה. ומה זה אדם שאין בו דעת? אדם שאין בו דעת זה אדם שהוא לומד, לומד, מודה, הכל אמת, כבוד הרב, הכל אמת, 20 שנה הוא כבר שומע את האמת, ונשאר בדיוק אותו פלגמט, שום דבר לא משתנה אצלו. 20 שנה אחרי, נו מה, כמה פעמים תשמע את האמת? מה איתך? אתה צודק, כבוד הרב, לא קל, קשה, לא קל. החבר'ה אמרו לי, התחרפנת, מה זה? והוא מבין בראש, החבר'ה האלה יעמדו ביום הדין לסנגר עליך, אתה יודע כמה צרות הם יהיה להם משל עצמם? מי בכלל יזכור אותם? מה בכלל אכפת לך מה חושבים עליך כל מיני ארכי פרחי ברחוב? מי הם בכלל? מי בכלל זוכר מי הם? בעוד 10 שנים אתה בכלל תזכור מי אח שלך, מי אבא שלך, מי דוד שלך, מי בן דוד שלך? מי בכלל יהיה לו ראש בשביל הדברים האלה? איך שבן אדם עולה לשמיים, הנשמה שלו עולה לשמיים, מתחיל יום הדין. כתוב בספרים הקדושים, יש פסוקים בכל התנ״ך שכל פסוק מתחיל באות אחת ונגמר באות אחת. למשל, אם השם שלך יוסף,
יש פסוק בתנ"ך שמתחיל ביוד ונגמר בפי סופית. השם יגמור בעדי, השם חסדך לעולם, מעשה ידיך אל תרף. השם זה יוד, יוד, ה' ו' ו-ה', נכון? מתחיל ביוד, אל תרף, נגמר בפי. שם יוסף, זה הפסוק שלו. כל שם שיש בתנ"ך, יש לו פסוק שמתחיל באות הראשונה ונגמר. מה צריכים את זה עכשיו? בסוף התפילה יש סגולה להגיד איזה פסוק על השם שלך, שמתחיל ונגמר לפי האותיות של השם שלך. למה? שאדם יגיע ליום הדין, הוא מקבל כזה אימה ופחד נורא, איך שהוא מבין שעכשיו התחיל המשפט שלו בשמיים, שואלים אותו שאלה ראשונה, מה שמך יהודי? מרוב פחד הוא לא יכול לזכור אפילו את השם שלו. כדי שיוכל לענות מה השם שלו, הוא צריך להגיד את הפסוק הזה יום יום, שזה יבטח אותו כשהוא מגיע למשפט, איך שהוא ישמע מה שמך, הוא לא יתחיל מהפחד לקפוא, הוא יוכל להגיד מה השם שלו. תראו לכם מה זה אימת הדין. כתוב, האחים של יוסף הצדיק, אחרי שזרקו אותו לבור, הוא הגיע למצרים, והם באו עכשיו למצרים לקנות אוכל, היה רעב בעולם, פתאום הגיעו לארמון, ואומרים להם, חכו, שר האוצר תכף ייפגש איתכם, והוא דיבר איתם, הם לא ידעו שזה אח שלהם, למה? כשהוא זרקו אותו הוא היה ילד, לא היה לו זקן. עכשיו נהיה לו זקן, אז עוד לא היה ג'ילט. אז היה לו זקן, כבר נהיה בן 30 אז. הוא היה בן 16 וחצי, שזרקו אותו, לא היה לו, היה לו אולי כמה חוטים פה בצד. עכשיו נהיה לו זקן רציני. אז הם לא זיהו מי, וגם ככה היה לו מין כזה תרבוש של מלך וכו' ובגדים. לא הבינו שזה אח שלהם. פתאום שהוא אמר להם, אני יוסף, הם קיבלו את השוק של החיים שלהם. מה כתוב בתורה? לא יכלו לענות לו כי נבהלו מפניו. אז חז"ל אומרים, הם לא יכלו לדבר, לא יצאה להם מילה מהפה. הם קיבלו שוק כזה, ועוד לא עכשיו, לא באו לשפוט אותם על כל החיים שלהם. זה היה רק על טעות אחת שהם עשו. ומרוב שהם פתאום, הטעות התפוצצה להם בפנים, הם היו בטוחים שהוא רשע, מוציא את דיבתם רעה, הגיע לו מה שעשינו לו, ישבו לאכול, כתוב. אחרי שמכרו אותו לערבים, פתחו שולחן. בן אדם עכשיו זרק את אחיו, מכר אותו לכל מיני גויים, לא יודע מאיפה, קיבל עליו מחיר של זוג נעליים. כמה עולה יום נעליים? 200 שקלים? מכרת את אחיך ב-200 שקלים לאחמד, מוחמד ומוסטפה. לקחו אותו עכשיו לבית לחם. לך עכשיו תמצא אותו שם. זה לא כמו היום, אתה מחפש אותו בגוגל או במשרד הפנים. הלך, לא תראה את האח שלך לעולם. פתחו שולחן וישבו לאכול, כתוב. ככה הם היו כל כך בטוחים שהוא רשע, עשינו הכל בדין. אחרי כל כך הרבה שנים שהם היו בטוחים מי יודע בכלל איפה הוא, פתאום התפוצץ להם הכל השקר בפנים. לא יכלו לדבר כי נבהלו מפניו. אז אדם עכשיו כמונו מגיע לבית דין של מעלה, אדם חילוני, לא מאמין בהשם. איך אמר לי אמנון לוי השבוע מהטלוויזיה, אני אתאיסט. שומעים? הוא לא היחיד, יש פה אולי מיליון כאלה פה בארץ. אני אתאיסט, אל בלבל לי את המוח על הדת שלכם אתם. בקיצור, האתאיסט הגדול המפורסם שמשוויץ בזה, זה, יש משפט חילוני גאוני. צוחק, מי שצוחק אחרון. בקרב אגרוף זה לא משנה עכשיו מי למעלה, מי למטה. משנה בסוף מי נפל ונשאר למטה. זה וויליאמס הכניס אגרוף לג'קסון, ג'קסון החזיר לו שני אגרופים, וויליאמס נתן לו עוד שלישייה, הוא נתן לו עשירייה, בסוף אחד נפל והשני ניצח. בעוד שנה שיתארו את האלוף שזכה בכתר, יש מישהו בעולם שאי פעם יזכור מי נתן למי יותר אגרופים בכלל? יש מישהו שיזכור ששנייה לפני הוא כמעט נפל ומת, ובשנייה האחרונה הוא שלף אגרוף והפיל אותו רגע לפני שהוא הפסיד? מי יזכור את זה? מישהו יזכור שזרקת בשנייה האחרונה והכדור קפץ 5 פעמים על הטבעת ובאלפית המילימטר הוא בסוף יצא או נכנס, ועל זה כל העונה או שהלכה לטוב או שהלכה לרע? מי יזכור את זה? ועוד 5 שנים קבוצה זאת וזאת, שחקן זה וזה, מה שזוכרים.
עכשיו האדם הגיע לשמיים, פתאום הוא מת, קיבל התקף לב, הגופה נפלה על הרצפה, פתאום הנשמה נשלפה מהגוף. זה השלב הראשון, איך שהאדם מתחשמל, תאונת דרכים, התקף לב, ההלם הוא אדיר. פתאום בן אדם מסתכל, הוא רואה את הגופה שלו על הרצפה, ואם יש אנשים זה עוד יותר מלחיץ, נגיד אשתו, ילדים שלו, הם באים לגופה, אבא, אבא, הוא שומע הכל, והוא אף בחדר כמו עלה, ככה באוויר, הנשמה שלו, אין בחומר, זה אנרגיה אלוקית, אנרגיה רוחנית, הוא אף ככה בחדר, הוא מסתכל על כל החדר, רואה את הבניין, רואה את החדרים, רואה הכל, רואה את כל האנשים בוכים, רואה את אשתו צורחת, רואה את הבן שלו מטלפן לאמבולנס, רואה את האמבולנס מגיע עם המכות חשמל, הכל הוא רואה. ונותנים לו, והוא רואה את הגופה שלו קופצת ככה באוויר, מהמכות חשמל. הוא לא מרגיש כלום. הוא מנותק ממערכת העצבים. יש לי סרט שלם על זה, חיים אחר המוות. מי שלא רואה את הסרט הזה, לא ראה סרט מימיו. אחרי שאתה רואה אותו, החיים שלך לעולם לא יהיו אותו דבר. ברגע אחד נפל לך הסימון על כל החיים. הוא מקבל את המכות חשמל, מקבל, מקבל, מקבל. עכשיו לפעמים המכות חשמל מהירות את המת. אז מה קורה? הנשמה נשאבת בשנייה, חזרה לתוך הנחיריים, הוא פותח את העיניים, הוא מסתכל עכשיו, והוא רואה את הכל, אבל עכשיו הוא בתוך הגוף. זו אותה נשמה. רק היא חזרה להתחבר בתוך הגוף, במוח, מערכת העצבים. ואז יש לו כמה דקות טראומה, הוא בקושי מדבר, הוא בהלם, יצאתי מהגוף. לפעמים, על פי עולם המדע, אם אדם יצא מן הגוף ליותר משש דקות, גם אם הוא יחזור לגוף, זה מה שנקרא מוות קליני, גם אם הוא יחזור לגוף, הוא אמור לחזור לגוף עם נזק מוחי לצמיתות, לכל החיים. אבל יש היום הרבה ניסים בעולם, אנשים שנפטרו ליותר משש דקות, חוזרים לעולם, והכל כרגיל. רק מה, הגופה התקררה, כיסו אותו כבר בסדין, יש כאלה הכניסו אותם כבר למקרר, כיסו אותם 40 דקות כבר הוא במקרר, הוא פותח את העיניים, הוא מזיז את הסדין, דופק על הדלת, פותחים, מה זה, איך אתה חי? רופא קבע את מותך, לפני חצי שעה, לא היה לך דופק, לא נשימה, לא גלי מוח, טמפרטורת הגוף שלך כבר ירדה ב-2-3 מעלות, לא היה לך תחושות, צבטנו אותך, שום דבר לא הרגשת, יותר משש דקות, איך פתאום קמת עכשיו? זה קורה בכל העולם, בכל התרבויות, בכל הדתות. ואז בן אדם, לפעמים המכות חשמל, מחזירות אותו חזרה לחיים, והוא ממשיך לחיות עוד כמה שנים. לפעמים מכות, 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 לא חוזר לגוף. ואז מה קורה לנשמה? היא מתחילה לאט לאט להתרומם, עוד, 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 יוצאת מהתקרה, יוצאת מהגג של הבניין, פתאום היא מתחילה לטוס לשמיים, ויש קול של שריקה נוראית, פתאום הבן אדם מוצא את עצמו בבית דין של מעלה. עולם הבא, הגמרא אומרת, הזוהר אין בו קצוות, אין בו אוהל, אין לו גג, אין לו קירות, הכל לבן, הכל שם רוחני, אין חומר. הבן אדם פתאום מוצא את עצמו בבית דין של מעלה, הוא רואה אור אדיר, הוא נכנס במנהרה בהתחלה, הוא אף בתוך מנהרה עם עיגולים כאלו, הוא אף באמצע, והוא מתחיל לראות כל מיני אנשים שהוא הכיר מהחיים, קרובים שלו, הורים, שכנים, חברים, דודים, שכבר נפטרו מן העולם, אףים מסביבו, רואה את אבא שלו, רואה את סבא שלו, רואה, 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 ואז הוא מוצא את עצמו בבית דין של מעלה, ומתחיל המשפט. כמה זמן המשפט? שנה משפט. זו הסיבה שאומרים ביהדות קדיש על הנפטרים למשך שנה. כי הם עכשיו עומדים בין חיים ומוות, לא בעולם הזה, פה הם כבר מתו. חיים ומוות רוחניים נצחים. או שחס וחלילה יגלגלו אותו חזרה באיזה כלב או בבעל חיים, או שיגלגלו אותו בדומם, או שיגלגלו אותו בצומח, או שיגלגלו אותו בגוף של ילד אוטיסט או דאון סינדרום, או שיגלגלו אותו בגוף של בן אדם, הכל להתחיל מחדש, או שיגלגלו אותו, לא עלינו, בכף הקלע, ואת נפש הרשע יקלענה בכף הקלע, שמקום כזה זה גיהנום ופיקניק לידו.
או שיגלגלו אותו בשבעה מדורי גיהנום, מדור ראשון, שני, שלישי, עד השביעי, כל מדור לפי גודל העבירות. בקיצור, שהוא רואה עכשיו מה הוא עומד לקבל, באים כל המעשים הרעים שהוא עשה, עוברים אחד אחד מהיום שהוא נהיה בר מצווה, מהיום שהיא נהייתה בת מצווה, מראים לך את כל הגנבות שלך, את כל הרכילות, את כל הכפיות טובה שלך, כל מי שעזר לך איך תקעת לו סכין בגב, כל שבת שחיללת, כל פעם שאכלת בלי ברכה, כל פעם שאכלת לא כשר, כל פעם שנאפת, כל פעם שהתכתבת דברים שאסורים להתכתב עם נשים, כל מיני תמונות של תועבה שראית, כל דבר ודבר זה מצטבר למיליארדים. הבן אדם מקבל חושך בעיניים, אומרים לו זה, וזה הכל במידת הדין, הדין בשמיים הוא נוראי. והבן אדם אומר עכשיו, יואו, אני בכלל חשבתי, אני אתאיסט גיבור, בוא תראה מה הולך לקרות לי עכשיו. צחקתי על הרב שדיבר איתי, נתנו לי דיסקים, זרקתי לפח. באותה שנייה הוא יבין את כל גודל החורבן של החיים שלו. נתנו לך דיסק, התחננו אליך, שב תראה, אל תהיה גיבור גדול. תאמין לי שהרבה גדולים הרבה יותר ממך ראו את הדיסק הזה וחזרו בתשובה. אז מי אתה בכלל? מה אתה חושב שאתה הבוס של העולם, האיש הכי חכם בעולם? אנשים הרבה יותר חכמים ממך. יש דיסק שלם של מדענים במכון ויצמן, בנאסא, כל מיני יהודים, אמריקאים וישראלים. חלק מהם זכו בפרס נובל. חלק מהם מצאו תגליות ששינו את כדור הארץ. דיסק שלם של מדענים שחזרו בתשובה בזכות המדע. אומרים, אני במדע ראיתי את השם. יש אחד בניו יורק, אני זכיתי לעשות איתו כמה סמינרים, פרופסור אריה רובינשטיין, קוראים לו. ישראלי, לשעבר, הרבה שנים באמריקה. מנהל מכון איינשטיין בברונקס, בניו יורק. הוא הבן אדם שהמציא את המילה איידס. הוא קרא לחיידק במחלה איידס. אחד הרופאים הכי גדולים בעולם, בזמנו היה נפגש עם נשיא ארצות הברית וכו'. הוא היה גם אתאיסט, דוקטור גדול, מומחה למחלות בדם. אני חושב שזה היה בשנת 81 שהאיידס התגלה, ופתאום הוא רואה, עד היום כל חיידק בדם, כל חיידק שהיה בדם, התקפנו אותו. למשל, החיידק נקרא A, התקפנו אותו בנוגדן מינוס A, לאט לאט, יש מלחמה בין החיידקים הטובים לרעים, ומנצחים את החיידק. כל החיידקים, אתה מתקיף אותם, הם בסוף מפסידים, והבן אדם מתרפא. פתאום הוא רואה, החיידק הזה של האיידס, הוא חיידק שונה מאחרים. איך שאתה מתחיל להתקיף אותו, הוא משתנה, מוטציה. הוא היה עד עכשיו A, התחלת להתקיף אותו במינוס A, הוא מתחלף ל-B. אתה מתחיל להתקיף אותו במינוס B, הוא מתחלף ל-C. אתה מתקיף אותו במינוס C, הוא מתחלף ל-D. כל רגע הוא מחליף צורה. מה זה פה? הגנב בא על חמשת הפרצופים. אז הוא כבר אמר לי אז בסמינר לפני, אני לא יודע, 18 שנה, אומר לי, לאיידס אף פעם לא תימצא תרופה. אמרתי לו, למה? אנחנו אפילו לא מנסים למצוא תרופה. אנחנו רק מנסים למצוא חיסון, שמי שיקבל את זה, זה לא ייכנס לו לגוף. מי שכבר נכנס, יתגדל ויתקדש מרבה. זה רק עניין של זמן. מה כן? אפשר למצוא כל מיני דברים שמחזקים את המערכת החיסונית כדי להתמודד איתו. אבל ברגע שהוא נכנס, הוא בפנים, נגמר הסיפור. ולא רק זה, אומר לי, כל חיידק שאתה מתקיף אותו, אתה מנצח אותו. רק החיידק הזה, הווירוס הזה, הוא נכנס בתוך הגרעין. יש קרומוזון, הוא נכנס מתחת לקליפה. זאת אומרת, כדי להרוג אותו, צריך להרוג את הקרומוזונים הטובים בגוף. אז גם ממילא תמות. גם אם תהרוג אותו, גם אם תמצא איך להרוג אותו, איך שלא יהיה תמות בסוף. ומפה נפתחו לו העיניים שיש לעולם בורא. למה? אז באותם ימים היו מקבלים את זה רק ההומוסקסואלים. זה עוד לא היה כל כך נפוץ בעולם. פתאום הוא רואה אחד אחרי השני מהם באים עם המחלה הזאת. והוא קצת ידע על דעת, ידע שזו עבירה חמורה להיות ככה. זה נגד חוקי האל, נגד חוקי הטבע. והוא התחיל לקשר. והוא התחיל ללכת, הלך לאיזה קט בגרמניה, והלך, הוא סיפר לי סיפור שלם, הוא ניסה פה וניסה שם ובדק. עד שבסוף הושיבו אותו עם איזה רב אחד, שלושה ימים ויכוחים. וההוראה
אין מה לענות. וזה לא בן אדם פשוט, זה דוקטור ענק, גאון, בן אדם גאון. חזר בתשובה, עבר לגור לידי במונסי, שלושה, אז היו לו 7 ילדים כבר. והוא בא לבית חולים עם כיפה, דוקטור אחד הגדולים בעולם, בלי שום בעיה, ויש כמו מאות מדענים, ראיתי דיס של מדענים, מדענים ענקיים פה בארץ, שמשנים את כל פני כדור הארץ, חרדים גמורים, מתמטיקאים גדולים, מהנדסים גדולים שמרוויחים 700,000 שקלים בחודש פה בארץ. כמה כאלה אתם מכירים? עם כיפה על הראש, באים לבית הכנסת, מניחים תפילים. מה יש? לא הבנתי. יש איזה מדען בעולם שמתקרב לקרסוליים של הרמב״ם? מה, הרמב״ם היה חרדי? מה יש? יש בושה בזה? אני לא הבנתי. מה הסתירה בזה? יש היום אנשים חילונים חושבים, מי שנהיה דתי מסכן, הוא ככה second class citizen. הוא כבר, אתה יודע, ליגה בית. הפוך, איפה אתה חי? תביא את הדוקטור הכי גדול שאתה מכיר פה בארץ, חילוני. תביא אותו אליי 15 דקות לשיעור גמרא, הוא מתמוטט. מתעלף על המקום מעייפות, המוח שלו מעלה השן. תביא את הפרופסור הכי גדול, אני מוכן, הנה, זה מוקלט. מי שאתה רוצה, תביא מדענים, תביא שופט בית משפט, תביא פוליטיקאי, מי שאתה רוצה תביא. שיעור 15 דקות גמרא, הוא רואה את כל המהלכים, לזכור מי נגד מי, מי ככה, כל הדעות, איך זה מסתדר, כל הסתירות. אחרי כמה דקות, טוב, אני לא תופס ראש. מתחיל להירדם. המוח שלו חלוד, ילדים בישיבה, ילדים בכיתה ו' יעשו ממנו סביבון. ובסוף הוא חושב, החרדים הם פרימיטיביים. איפה אתה חי? ילד חרדי הכי עלוב, בישיבה הכי גרועה בארץ, שם אותך פי 100 יותר ב-IQ שלו. מי אתה בכלל שאתה כל כך משוויץ, שאתה איזה פרופסור או איזה דוקטור? אני באו אליי האנשים ללמוד אצלי בשיעור. אמרו לי, אתה יודע מה? בחיים שלי לא חלמתי שיש כזה דבר קשה כמו הגמרא. אני חשבתי, אני למדתי רפואה, למדתי זה, תואר ראשון, תואר שני, כל מיני כאלה. פעם הייתה לי זה אחת, תואר ראשון, תואר שני, משכילה, עובדת בנדלן בניו יורק. אז יום אחד נתתי שם שיעור הוכחות שהתורה היא מן השמיים. עכשיו היא לא טיפשה, היא מסתכלת והיא מתחילה להבין, היא אומרת רגע, יש פה דברים, אדם באמת לא יכול היה לדעת את זה. עוד הוכחה, עוד הוכחה, עוד הוכחה, אין לה כבר מה להגיד. בסוף אומרים לה, אנחנו עושים שבתון לכל אנשי המשרד, שיבואו אליי כולם לשבת. המון המון סוכנים. את באה? מה, זה מקום של דתיים וזה? מה, לשמור שבת? כן, אבל מה, כולנו ביחד, בואי. לא יודעת, וזה, לא, יהיה כיף. שולחן, אוכל, חברים, דברי תורה, מה יש? תנסי פעם אחת. התלבטה, הסכימה לבוא. היא מגיעה עם כל החבר'ה, שולחן ארוך, מלא באנשים. אני יושב בראש השולחן, והיא בצד השני, בראש השולחן. מדברים, כבר 3 שעות לתוך הלילה, יום שישי בלילה, שולחן שבת. פתאום עשיתי את טעות חיי. מה הטעות חיי? הזכרתי איזה דבר תורה בשם הרב עובדיה יוסף, זכר צדיק לברכה. אמרתי זה משהו בשם הרב עובדיה, היא שמעה הרב עובדיה יוסף, העיניים שלה יצאו כמו רדאר. מה? ככה עשתה, מה? זה הגיבור שלך? אני הבנתי שעכשיו הסתבכתי, היא מושפעת מהתקשורת וזה. אז אני אמרתי לה, מה הבעיה? מה, אני חשבתי שאתה משכיל, אתה מביא הוכחות מהמדע, אמרתי סוף סוף איזה דתי נורמלי. מה, גם אתה בקבוצה שלו? מה, אתה מעריץ שלו? מה? עכשיו אני, איך אני אצא מהטעות הזאת? איך השם נתן לי ראיות מזריק. אמרתי לה, תגידי, אני אשאל אותך שאלה, מי החילוני הכי חכם בעינייך שאת מעריצה הכי גדולה שלו? מה אמרה לי? הפרופסור אהרון ברק, נשיא הפקולטה למשפטים ושופט בבית המשפט העליון. הרווארד, התחילה לדקלם לי את כל התוארים שלו. אמרתי, מצוין. אמרתי לה, תגידי לי, אם אני עכשיו אבוא לפרופסור ברק, אני אשאל אותו כמה שאלות, נגיד שאלה בענייני שכנים. שכנים יש להם חומה,
החומה נפלה, הם רבים, מי צריך תקן, מי השם. דין בין שני שכנים, דיני ממונות. נגיד שעכשיו הוא ייתן לי תשובה מי צודק, מי צריך שלם למי, והוא פסק פסק הלכה. אם אני אשאל אותו, אתה יכול להגיד לי את כל השתלשלות ההלכה הזאת באלף שנה האחרונות בכל העולם, בכל הבתי משפט, על ידי כל השופטים שהיו, בעל פה הכל. הוא יכול להגיד לי? היא אומרת לי, מה פתאום? הוא לא אמור לדעת את הכל. בשביל זה יש ארכיון. יש ספרים, ארכיון, היום כבר זה הכל ממוחשב. אמרתי לה, בואי, בואי. היא באה, אני מראה לה את הספרים על המדף, כל הספרים, אני אומר לה, תשלפי אחד, איזה שאת רוצה. שלפה אחד, אמרתי לה, תפתחי איפה שאת רוצה. תפתחי. פתחה. אמרתי לה, את יודעת מה זה הספר הזה? זה לפני 40-50 שנה, שהרב עובדיה יוסף היה איש צעיר, הוא היה מדבר ברשת ב' או רשת א', לא היה בכלל רדיו פה בכלל, היה רדיו פרימיטיבי אז, אתכם לא נולדתם עדיין אז. והוא היה יושב בימי שישי באולפן, ואנשים מכל הארץ היו מטלפנים, שואלים את השאלות הכי קשות שיש ביהדות, הכי קשות, בענייני הלכה, דברים סובכים, חיים ומוות, ירושות, מה שאתה רק רוצה. בשידור ישיר, והיה תוכנית הוקלטה במשך שנים, והקליטו את כל התוכניות, והשדרן כל כמה דקות היה אומר, רבותה, אנחנו פה בשידור ישיר, ברשת כך וכך, כל מי שיש לו כל שאלה מוזמן להתקשר, ואני רק רוצה שתדעו, הרב פה באולפן, אין לרב ספרים, ואנחנו לא יודעים מהם השאלות. כולם מוזמנים להתקשר ולשאול את השאלות. אמרתי לה, בואי עכשיו תראי, פתחת, האם מותר ליהודי לדרוך על אדמת מצרים? מה השאלה? מה זה מצרים? מה זה יפן? אלא בתורה כתוב, אחרי יציאת מצרים לא תשוב עוד לראותם לעולם. ככה כתוב. מה הכוונה? שהשם הוציא אותנו ממצרים והציל אותנו מפרעה. וזה שהוא כתב שאנחנו כבר לא נראה אותם לעולם, מה הוא התכוון? שלא נראה דווקא את פרעה, אלה שרדפו אחרינו, אבל את הדורות הבאים כן אפשר לראות? או שהוא התכוון שבכלל אסור לנו לעולם לחזור לאדמת מצרים? אולי הוא התכוון שאסור לנו לחזור לגור במצרים, אבל סתם לביקור אולי כן מותר. אולי הוא התכוון מצרים כל עוד זה עם של פרעה, אבל היום זה כבר לא עם של פרעה, היום זה ערבים, ישמעאלים. הישמעאלים כבשו את מצרים, אז אולי זה לא נוגע. בקיצור, יש פה הרבה ספקות. מה באמת התורה התכוונה? זו שאלה מסובכת. למה? מי שאל את השאלה הזאת? עיתונאי שרצה ללכת לרעיין את סדאט. לנסוע, אז היה הסכם שלום כביכול, ורצה לנסוע למצרים, לצלם, לרעיין, והוא היה דתי, והוא רצה לדעת אם מותר לו בתור אדם דתי ללכת למצרים. זו הייתה השאלה. אמרתי לה, את רוצה לראות את התשובה? בואי תראי את התשובה. כל פעם שאת רואה סוגריים, הוא ציטט מקור מספר אחר. רמב״ם, רמח"ל, שולחן ערוך, הרב ההוא, הרב הזה לפני 800 שנה, לפני 1,000 שנה. את מוכנה? תתחיל לספור יחד איתי. התחלנו, אחד, אנחנו רק סופרים את הסוגריים. 1, 2, 3, 10, 20, 30, 40, הגענו ל-50. התחלתי לדפדף, כבר 50 מקורות הוא ציטט בעל פה. אמרתי לה, חכי, יש עוד 10 עמודים. נגיע ל-150 מקורות. וזה מהראש, וזה רק שאלה מתוך אלפים ששאלו בשידור ישיר בלי הכנה. אנחנו, היה לקח לנו 10 שנים ללמוד את הסוגיה הזאת עם כל המקורות, הכל ביחד, לזכור הכל בעל פה, רק על שאלה אחת מתוך אלפים. עכשיו בואי תראי כמה ספרים מלאים, בואי תראי כמה מקורות, כל דף, כל שורה, וגם על הדרך הוא מספר את קורות חייו של הרב ההוא שברח מבגדד ונסע לאיטליה ולא הייתה שם גמרא, והוא כתב את כל הגמרא מהזיכרון, אלפי דפים, והוא מספר את הכל, ובסוף הקליטו את הכל, פרסמו את זה בספרים, איך זה נקרא? יחווה דעת. האם מסתכלת עליי? היא לא יודע אם היא נהייתה צהובה או סגולה, ככה, ככה היא אמרה, תראו מה זה בורות. ככה, אני כל כך מתביישת, לפני שנייה צחקה עליה, זה הגיבור שלך? חשבתי שאתה משכיל. פתאום היא ראתה מי זה, היא לא הבינה מי זה, תבינו איך שטפו לה את המוח פה בארץ, בתקשורת. איך שהיא הבינה במי מדובר, היא עשתה ככה.
אני כל כך מתביישת, וואו, אז למה מדברים נגדו בתקשורת כל כך ופה וככה וזה? אמרתי לה, כי העולם הזה זה עולם השקר, מה את מצפה? הבחורה הזאת חזרה בתשובה, מה זה תשובה? אני הייתה מזכירה של רב. יום אחד אני נוסע לקניות לשבת, מקום ענק, זה נקרא קוסקו, גודל של איזה שני מגרשי כדורגל, חנייה ענקית, אלפי מכוניות. פתאום אני רואה אותה עם איזה חמישה, שישה ילדים, כיפות, פאות, ככה יוצאת מהאוטו עם העגלה, ואני יושב באוטו ואני אומר, הרב עובדיה, תראה, אתה החזרת את המשפחה הזאת בתשובה ואתה אפילו לא מכיר אותה. תראה, אתה בשמיים תגיע, יראו לך את השישייה האלה, לומדים כל היום תורה, צדיקים, יגידו, זה אלה ילדים שלך, מה לי ולהם? אף פעם לא ראיתי את הילדים האלה, בכלל הם היו באמריקה. אלא מה? ככה זה העולם. כל העולם הזה זה שקר ובורות גדולה. תגידו, אני אשאל אתכם שאלה. קח עכשיו את כל החילונים פה בארץ, תביא לי אותם אחד אחד. מי הקטן ביותר עד הגדול והמצליח ביותר. אני מוכן להתחייב לעיני המצלמות. כל חילוני שתביא לי, תשים אותי ליד שלושה שופטים בבית משפט של האג, גויים, שלא תגיד משוחדים, לא משוחדים, שיהיה לי איתם אימות. כל חילוני שתביא. כמה זמן אתם חושבים ייקח האימות? מקסימום 20 דקות. הוא יברח עם הזנב בין הרגליים. לא בגלל שהוא בן אדם מטומטם. אמרתי לכם, במתמטיקה הוא שם אותי בכיס הקטן. במחשבים, בכיס השני. ספורט יודע פי אלף יותר טוב. פוליטיקה מכיר את כל ההיסטוריה. אזרחות מומחה. עורך דין אלוף העולם. דוקטור מספר אחד בעולם. בכל התחומים אני אפסיד לו. נגיע ליהדות, תוך כמה דקות הוא יברח ויתחבא לכל החיים מהבושות. למה? כי אף חילוני פה בארץ בחיים שלו לא למד עשירית האחוז של התורה ולא יודע אפילו עשירית אחוז של יהדות. ויש כאלה, לא כולם, שנועמים נאומים נגד התורה ונגד בורא עולם ונגד הרבנים 50 שנה רצוף בכל מקום ומקום, נגד הדת, שנאה, נגד הדתיים, נגד הרבנים, נגד, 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 נגד. ובסוף תשאל את אותו חילוני שהוא אנטי, או שקורא לעצמו אתאיסט, תגיד בבקשה, כמה פעמים בחיים שלך קראת את התורה מההתחלה עד הסוף, רק להבין את הפירוש המילולי. עזוב עכשיו את כל הסודות, קודים, גימטריות, תורה שבעל פה, מאמרי חזל, קבלה, עזוב! לא מדברים על זה בכלל. זה בעוד 50 שנה נדבר. אני מדבר איתך גיל 5. ילד שלי, הכנסתי אותו, זה נקרא pre-1A. גן. יש גנון, יש גן, יש כיתה א'. גיל 5 זה שנה לפני כיתה א'. כך ילד חרדי בן 5, כל מה שהוא יודע, אין פה חילוני אחד בארץ שיודע אחוז ממנו יהדות. ואני לא מגזים, ולא באתי חלילה להשפיל אף חילוני. להפך, אני בא לדבר עם חילונים, לעורר אותם מהחלום שהם חיים בתוכו. כי מחר שהם יתעוררו, יכול להיות שהם מאוחר מדי בשבילם. זה כל העניין פה. תראו, אני אומר לכם דבר אחד. אם בתורה היה כתוב, יהודי יקר, נתתי לך עכשיו את התורה בהר סיני לעיני מיליוני עדים, כל העולם ראה שנתתי לכם את התורה, עם ישראל. כל הדורות ידעו מה זה תורה, כולם היו דתיים עד לפני 200 שנה. פתאום החליטו לפרוק עול, להילחם ביהדות. טוב, מי שמוצא חן בעיניו התורה והמצוות, בבקשה תשמור. ואני אתן לך בעולם הבא את שכרך כמו שהבטחתי. מי שלא מוצא חן בעיניו, אין שום בעיה. אני לא נפגע. אני עדיין אוהב אותך. רק מה, יום אחד תמות, תהפך לחול, כמו שחשבת. כבוד הרב, נו מה, עוד שאני אמות, אני אכול, אז מה אכפת לי עכשיו? לא שמרתי, כן? אני אהפך לחול ונגמר. אם באמת התורה הייתה אומרת כזה דבר, אתם חושבים שהייתי פה הערב? מה, אין לי מה לעשות בחיים, לרוץ ממדינה למדינה, מעיר לעיר? מה אני צריך את כל זה? סתם כאב ראש, מה?
חי בכיף עם המשפחה, בבית, עם החבר'ה, בישיבה, נהנה, עושה ביזנס. מה אני צריך יותר מזה? מה צריך לרוץ, להתחנן לאנשים, לקבל ביזיונות, מלחמות, ויכוחים, עיתונות חילונית, אנטי, ממציאה כל שני וחמישי שקר חדש? ולא צריך את כל זה. לא צריך את זה, סתם. זה לוקח לך את כל הזמן הפרטי שלך בחיים. אלא למה אני עושה את זה, ולמה הדרשנים אחרים עושים את זה? בגלל שזה פיקוח נפש. גם רופא שעכשיו טס במטוס לברזיל לחופשה, יש לו טיסה ארוכה, מתיישב בביזנס קלאס, אומר, אפשר לנוח. פתאום שומע בקריזה, יש כאן רופא במטוס, מישהו כי חטף התקף לב, שורה 30, 30 A, מהר, אם יש כאן רופא, נא לבוא. ההוא מסכן כבר רצה להירדם, עם הוויסקי הגישו לו בביזנס קלאס, כבר הכין את הסרט שלו, עכשיו הוא צריך ללכת, בא, הוא ברח מהעבודה, הלך לחופשה, נפל עליו תיק עכשיו. מה הוא יעשה? יגיד, עזוב, אני לא אגיד שאני רופא. מה אכפת לי? אין כזה דבר. מי שלא יהודי, ערבי, שוודי, אמריקאי, לא משנה מי, אתה רופא, אתה במטוס, לא בא לך עכשיו לבדוק את מוחמד. מה אכפת לי עכשיו אני? אני באתי לחופשה עכשיו, אני לא בתפקיד. שוטר פה במדינה, עכשיו הוא על אזרחי, פתאום היה פיגוע לא עלינו. משה, רוץ! אנחנו עכשיו הזמננו פיצה, עוד לא הגיעה הפיצה. נגמור, נטפל בבעיה. לא, מה קרה? זורק את הפיצה, זורק את הכסף, רץ, נלחם, קבל בסוף כדור בכתף גם. למה? אין ברירה, זה מצב חירום. אין מצב יותר חירום ממצבנו פה הלילה, רבותיי. אתם לא מבינים, רק אנשים לא מבינים. זה שאתה לא מבין, זה לא אומר שהמציאות משתנה. אין מצב יותר חירום. יש כאן אנשים בני 40, 50, 60, לא יודע כמה. מי מבטיח לך שתקום בכלל מחר? הזמן הולך ועוזל. מי שנפטר מן העולם מחלל שבת, הלך עליו. התורה אומרת, אות אי בני וביניכם. אות אי בני וביניכם. שבת זה אות עם בורא עולם. קראתנו איתו ברית בהר סיני לעיני מיליוני עדים. מה אתה חושב, זה פיקניק? זה לך תישן, תנוח מעבודה? גם מי שמלך, שכל החיים שלו יושן במיטה ומשמין, חייב לשמור שבת. זה לא קשור למנוחה פיזית בכלל. בשבת אסור ליצור, כי בורא עולם ברא את העולם בשישה ימים, ביום השביעי הוא לא יצר כלום. הוא אומר לעם ישראל, אתם תהיו כמותי. אני לא יצרתי כלום, גם אתה לא יוצר כלום בשבת. זה יום רוחני, לא מתעסקים בדברים פיזיים. זה יום רוחני, זה יום של מנוחה, יום של שמחה, יום של משפחה, יום של תפילה, יום של לימוד. זה יום רוחני, שבת אותי בני וביניכם. מה כתוב בהמשך? מחלליה, מי שמתנהג בשבת, כאילו זה יום חול, מות, יומת. גם ימות יותר צעיר ממה שהיה צריך בחיים האלה, גם אם הוא מת גיל 80, היה יכול לחיות עד 87. נפטר גיל 90, היה חי עד 110. עכשיו, משהו מהחיים שלו התקצר, זה א', אבל זה לא הבעיה כרגע, 70, 80, 90, זה כבר לא כל כך קריטי. מה שבאמת קריטי זה ההמשך של הפסוק, מות יומת, יומת לעולם הבא, ונחרטה הנפש ההיא מישראל. אני חותך את הנשמה שלו מהעם שלי, הקשר של הנשמה שלו איתי, עכשיו היא נחתכת לעד ולעולמי עולמים, ואין עונש וצער יותר גדול מיהודי, לא משנה חילוני, דתילוני, מה שלא יהיה, שמגיע לבית דין של מעלה ואומרים לו על הנסיעה המטופשת שלך לחוף הים, או ללכת לאכול במסעדה, או על השיחת טלפון הטיפשית שדיברת עם איזה חבר, או על איזה משחק שראית, לא יודע איזה ספורט שראית בשבת, על השטויות האלה איבדת כל קשר איתי לנצח נצחים, ועכשיו אתה הולך לשלם את המחיר. ואדם יערוק את עצמו. לא, אני מתחנן, תנו לי צ'אנס לחזור, אני אהיה 100% שומר שבת, אני מטומטם, למה לא שמעתי לרב, למה ראיתי דיסק, דיברו איתי 10 פעמים, אתם צודקים, תנו לי עוד 6 חודשים צ'אנס. מעוות לא יוכל לתקון. עבר זמנו, בטל קורבנו. שומעים? אומר לך הקדוש ברוך הוא, רבותיי, אין פה חוכמות. עכשיו תשמעו, אני יודע מה אתם חושבים. יש כאן אנשים
שהם חושבים, אתה מדבר יפה, אתה משכנע, אתה מפעיל עלינו לחץ, אני לא קונה את זה. אתה משכנע את עצמך עכשיו בתת מודע. אל תיתן לו לשכנע את עצמך, את עוד אחד, איציק. איציק פה אומר עכשיו לעצמו, איציק, זהר שלא טיפול בפח של החרדי הזה, זהר. באת לפה, יש מה עוד מעט קצת כל מיני מטעמים, זה, שלא תתפתה, שלא תעיז. אבל יש כאן נקודה שאתם לא חושבים עליה. הוויכוח ביני לביניכם, הוא יכול להיות בשני אופנים. אופן אחד, אנחנו יכולים עכשיו לשבת 70 שנה ולהתווכח בכל סוגיה בחיים. נישואים, גידול ילדים, ביזנס, יושר, שבת, תפילין, תפילה, דרך ארץ, כיפה, ציצית, צניעות, נידה, מחסור חודשי, מחלות, אמונה, ביטחון בהשם, פרנסה, צבא, חרדים, אין סוף סוגיות. 70 שנה ייקח ללבן את הכל. והדרך השנייה, חצי שעה. זהו. מה הדרך השנייה? כל מה שצריך, רק מי ינצח בשאלה אחת. אמרתי זה לאמנון לוי בטלוויזיה, הוא הסכים איתי 100% בתור אתאיסט. הוא אמר, אמרתי לו, תשמע, כל הוויכוח ביני לבינך, אמרתי, הוא יכול להימשך לנצח. אני אשכנע אותך בסוגיה א', אתה תבוא לי עם סוגיה ב' וג', זה לא ייגמר לעולם. הוויכוח ביני לבינך מסתכם בשאלה אחת. אם התורה היא מהשמיים, מבורא עולם, זה שברא את העולם, וניתן להוכיח את זה מדעית, שאדם בשר ודם לא יכול היה לכתוב את התורה, אני ניצחתי. כל מה שכתוב שם, גם אתה וגם אני, נעשה את זה כמו שני עבדים נאמנים. כי אין לנו פה אמירה בכלל. אותי יצרו, אותך יצרו, נותנים לנו חמצן, נותנים לנו חיים, וקיבלנו ספר הוראות מזה שברא אותנו ומחיה אותנו כל רגע. ואם אי אפשר להוכיח שהתורה היא אמת, והכל סתם אמונה וסיפורי בבא מייסס, אז אתה ניצחת. הכל מגיע, האם ניתן להוכיח שהתורה נכתבה על ידי שברא את העולם או לא. אתה מסכים איתי? אמר כן. אמרתי לו, אז תצפה בסרט שלי, תורה ומדע. אין אחד שצפה בו ונשאר עדיין אתאיסט או לא מאמין. נכון, יש אנשים שראו את הסרט ונשארו חילונים. יש המון, יש אנשים שאמרו להם, תעשה כך וכך וכך תמות, והם עשו ומתו. אין מה לעשות, מציאות זה העולם. אבל להכריח אותך לשמור מצוות, אין לי את הכוח. זה אני מודה, כל אדם והבחירה שלו. אבל להוכיח לך שהתורה היא מבורא עולם, לא רק שיש לי את הכוח, אני עושה את זה בקלי קלות, בעיניים עצומות. לא בגלל שאני דרשן טוב או משכנע או חכם גדול. בכלל לא. לא בא מהצד הזה בכלל. בגלל שאני מוכר את המוצר הכי ודאי והכי משכנע שהיה אי פעם בהיסטוריה. שאף אחד בעולם לא יכול לערער עליו. לעולם, אף אחד לא יכול לערער עליו. ושוב אני חוזר למה שאמרתי לכם קודם. אין חילוני אחד בעולם שמכיר את התורה ואת היהדות. אין, תמצאו לי את אותו אחד. אין כזה בן אדם. כל פעם שאמרו לי, יש לי חילוני, הוא היה בישיבה שהיה ילד, הוא אתאיסט, הוא מבין במדע, בוא תתווכח איתו. התחלתי לדבר איתו כמה דקות, ראיתי זה, הנעל יותר חכמה ממנו. איזה שטויות הוא מדבר. ממה נברא העולם? מהעצים. ממה אנחנו חיים? בזכות העצים. מה זה? כל מיני תשובות נותן. אתה אומר, צריך, זה בן אדם כזה צריך אשפוז. בן אדם כזה צריך אשפוז. זה לא ייתכן שבאמת מאמין לשטויות האלה שהוא מדבר. למשל, יש כאן מישהו שיאמין לסיפור הזה שאני עומד לספר לכם עכשיו? שמעו טוב סיפור. סיפור מעניין. אני בדרך לכאן, הגעתי עם המכונית פה, יצאתי מהמכונית, הלכתי 50 צעדים, נכנסתי פה בשער, בית פרטי, הגעתי לכאן, איך שהגעתי לכאן היה פיצוץ, העץ הזה התחיל לרעוד, נפלו כל מיני חתיכות מהעץ, איזו חתיכה נפלה מהגג, איזו חתיכה אחת השתחררה מהפנס, כולם נפלו פה על השולחן, התחברו כולם, ונהיה המיקרופון הזה עם האור, עם הקליפס, עם הכפתורים, והתיישב לי בדיוק פה על הג'קט. ועכשיו המצלמה נפלה מן השמיים, נפתחה, המסך הסתובב, ו...
וגם אבי שי נפל יחד עם המצלמה. ועכשיו הכל התחיל לעבוד. כל החוטים התחברו, העמוד, הרגליים נפתחו, והנה לנו שיעור בנס ציונה. מה אתם אומרים? מי שיאמין לסיפור כזה, האם מותר לתת לו להסתובב חופשי ברחוב, או שחייבים מיד להכניס אותו לאברבנל ולסגור אותו שם עם 20 סורגים? מה אתם אומרים? אז למה נותנים לו להיות שופט בבגץ? תסבירו לי למה. למה נותנים לפלגמט הזה להיות שופט בבגץ? למה נותנים לו תוכנית טלוויזיה בפריים טיים? למה עומדים ברחוב שייתן לך חתימה בזמן שהשכל שלו יותר גרוע משולחן? הרי אם אתה אומר לו על המיקרופון הזה, הוא צוחק עליך. אתה אומר לו השעון נהיה לבד מפיצוץ, הוא צוחק עליך. כשאתה אומר לו כל העולם עם מיליארדים של גלקסיות וכולם בתנועה סיבובית ואף אחד לא פוגע בשני וחמצן בכל מקום ומים לכל הזה והכל הסתדר פה ומוח של בן אדם 10 טריליון חיבורים וכולם התחברו בתוך גוש של בגודל של תפוח עם מים וכל חוט באובי של אלפית השערה ועשרה טריליון חיבורים זה כל חברות האינטרנט והטלפונים והסולולריים בכל העולם זה אחוז ממוח של קורדי מדעש מעיראק שומעים? אז המוח כל המוח פי 100 מכל חברות הטלפונים והתקשורת של כל כדור הארץ מוח אחד בגודל של תפוח ואם אתה חותך חוט אחד ככה תביא פינצטה חוט בעובי של אלפית השערה לא רואים אותו בלי מיקרוסקופ אחד תחתוך שטף דם במוח זה מה שקרה לאריק שרון חטף משהו איזה מכה שטף דם במוח 8 שנים בקומה במקרה הטוב קומה מקרה הרע זה מוות מיידי שומעים? ולבוא ולהגיד שהמוח הזה נהיה מאבולוציה מקרית, פיצוצים ועוד אחד ועוד ניסיון ועוד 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 ונהיה מוח ופתאום העיניים הופיעו והחמצן נכנס והאף והאוזניים התחברו והלב התחיל לעבוד ופתאום נפתחה למערכת עצבים וידיים ורגליים וציפורניים וקיבה ופי הטבעת ויציאה וויטמינים יודעים לאן ללכת 100 מיליון מטוסי F-16 עם כל הציוד שבתוכם לא ישבו לאדם אחד טיפה שהולך פה ברחוב 100 מיליון מטוסי F-16 שכל אחד מהם הולך 50 מיליון דולר מזומן שלמים עליו לאמריקה לא ישבו לאדם הכי טיפה שאתה רואה ברחוב חצי אוטיסט הוא כבר יותר מתוחכם מהם אתם יודעים כמה מערכות עובדות בכל שנייה בגוף תזוזה הכי קלה, רק הקיבה שלך כל דקה מייצרת 500,000 תאים חדשים כל דקה אם יוציא רק תא אחד פחות תוך כמה חודשים יש לך אולקוס אתה לא יכול לאכול כלום, כל דבר צורב לך בקיבה תא אחד פחות בדקה הלך עליך תא אחד קרה לכם פעם שרציתם להרים את יד ימין ורגל שמאל בטעות קפצה? לא קורה, נכון? כמה פעמים קרה שרצית לחייג לרובן ופתאום ענה איזה מוחמד אחד? כיפך עלק. מי אתה עכשיו? אני מתקשר לרובן. משהו קרה בקווים, קרוסווייר. תאר לך שאתה נוסע עכשיו בסיבובים של סדום, יש לך תאום, באת לסובב את ההגה ימינה, ומשהו קרה קצר במוח, הזיז לך את היד במהירות שמאלה, ונפלת לתהום. זה לא קורה. האדם מתנווט, מסובב, הכל עובד. אלפי דברים, מערכות, עובדות, מיליונים של ניסים כל שנייה בגוף, כפול 80 שנה, כפול 7.5 מיליארד אנשים. ועוד 2 מיליארד סוגי בעלי חיים, 2 מיליון, סליחה, 2 מיליון, שמכל אחד יש מיליארדים, וכולם יש להם מוחות וגוף ומערכת עצבים, וכולם קשורים אחד בשני, תמיד בספר יש קרנף, תמיד יש ציפור על הגב שלו. הציפור רעבה, היא אוכלת את הלכלוך בשומן, בצמיגים של הקרנף. הקרנף אוכל הרבה, הוא משמין. הציפור אוכלת את הלכלוך. הציפור, תוך כדי שהיא חיה, היא מנקה את הקרנף.
כי אין לו יד עכשיו לגרד את הגב, אין לו ליפה. אז מה יעשה? מי נקה ממנו את כל הלכלוך? כל העולם בנוי כמערכת אדירה. ובסופו של דבר בא שופט בגץ, תגיד, כבוד הרב, אתה באמת מאמין בשטויות האלה? תגידו לאותו שופט בגץ, או לאותו כתב טלוויזיה, שחושב שהוא גאון גדול, תגידו לו כשהוא נכנס למיני מרקט, תגיד לי, אדוני, אתה רואה את כל הקופסאות שימורים וכל הדברים מסודרים על המדף, לפי צבעים, לפי גרד, תגיד לו שהחנות הזאת מנוהלת מעצמה. אין בעל הבית. הוא יגיד לך, מה? מה אתה מבלבל? איזה דבר זה? תראה, הכל פה מסודר. לא, לא, אני אומר לך, החנות הזאת לבד היא מתנהלת. הקופה נפתחת, נסגרת, יש איזה יד, מגיעה, אוספת המזומנים, שולחת אותה, זה עובר דרך, מגיע לכספת, הכל לבד. מה יגיד? משוגע זה, עזוב אותו, מה אתה מבזבז עליו זמן? ואז תגיד לו, ישמעו אוזניך מה פיך הטיפש מדבר. שאומר לך, חרדי, יש דין ויש דיין, עין רואה ואוזן שומעת וכל מעשיך בספר נכתבים. כל רגע אתה מוקלט, כל דבר אתה תיתן עליו דין וחשבון. מה אתה חושב, נותנים לך חמצן בחינם? מי בדיוק אתה חושב שאתה? הרי התורה אמרה לך, ראה אנוכי נותן לפניכם היום את החיים ואת הטוב ואת המוות ואת הרע, ובחרת בחיים. סימן שאפשר לבחור במוות. איך בוחרים במוות? לא שומרים מצוות, חללים שבת. לא מתים מיד, ודאי, מה השאלה? אם כל אדם שידליק סיגריה יתפוצץ בשבת, אחרי שניים שלושה כולם יהיו רבנים, מה? מי יעיז להדליק אש בשבת? אם כל בחורה שתלך חצי ערומה ברחוב ייפול עליה עץ. אתם מכירים אחת שתקנה בגדים חשופים? למה נהיית כזו רבנית? חברה שלי הלכה עם מיני, נפל עליה עץ. חברה שלי הלכה עם מיני, נפל עליה בניין. אני הבנתי את המסר. מובן, גם אדם שנותן צדקה, מיד יתאשר. מי לא ייתן צדקה? כל הערבים יעמדו בתור. כבוד הרב, כמה אתה צריך לדיסקים? מה קרה, מוסטפה? נהיית צדיק? מה קרה? אני ראיתי, נתתי 1,000, באתי לבנק, נהיה 2,000. נתתי 2,000, מה קרה? נהיה 4,000. כל מה שעשיתי, אני מכפיל. מה אכפת לי אני? אני רואה שזה יופי של ביזנס לתת צדקה. אז אדם שייתן צדקה בגלל שהוא מכפיל מיד את הכסף, מגיע לו על זה שכר? אדם שלא עושה עבירות בגלל שעל המקום הוא נענש, מגיע לו שכר? אלא אומרת התורה לפני שמסיימים, לא צריך, הסתדר בלי זה. מה זה היה? אני מסתדר. וואו וואו וואו. אלא, אומרת התורה, זה מהפיצוץ. לא, לרגע ניבלתי, פחדתי שזה אשתי. אלא, אומרת התורה, שלום טוב, כי מנסה השם אתכם, אני מנסה אותך כל רגע, לראות האישכם אוהבים את השם עם לב. אני כל רגע ורגע בודק אותך אם אתה אוהב אותי, אם אתה אסיר תודה אליי או שאתה כפוי טובה. אתה חי איתי או שאתה חי נגדי? ומה עוד כתוב? כי מנסה השם אתכם, מה יש לך אתה? כי מנסה השם אתכם, איך זה נהיה עמום פתאום? זה מהרגע שאמרתי קורדי. הוא לא משתף פעולה יותר. לא, לא, עזוב, הרעש הוא יותר גרוע. העלפתי את המיקרופון. כי מנסה השם אתכם, מה כתוב? לראות את תשמור מצוותיי אם לא. מה כתוב בהמשך? להטיבך באחריתך, כי בסוף אני אטיב לך, לא פה בעולם הזה. אל תחפש בעולם הזה אושר וכבוד והצלחה ועזוב אותך משטויות. העולם הזה כערף עין, הופ, ונגמר. השאלה לאן אתה הולך? שאדם נפטר, לפעמים זה רע מאוד, לפעמים זה מצוין. אדם גדול, צדיק, קדוש, צנוע, בעל חסד, בעל יושר, מלא בתורה, שהוא נפטר, הולך למקום הכי טוב שכולנו חולמים להגיע לשם. אנחנו בוכים כי איבדנו דבר גדול, אבל הוא, מה יש לו לבכות? הוא הלך למקום שהוא חיכה לו כל חייו. ויש אנשים ביום שהם נפטרים, אוי להם יום הדין, אוי להם יום התוכחה.
ויש אנשים לפני שנפטרים סובלים הרבה בחיים. שנה, שנתיים, עשר, מחלות, בעיות, דיכאונות, הפסדי ממון, מפסידים כל מה שיש להם. זה האנשים עם המזל הכי גדול שיש, אצל החילונים. למה? אם חילוני נפטר בסביבה טובה עם כסף וילדים ונכדים והולך לו וקנה מה שהוא חלם, עוד וילה ועוד בית ועוד עסק והשאיר לילדים שלו הון, והוא, איך אומרים, מת שבע וטוב לב. אין מסכן יותר גדול ממנו. כי התורה אומרת בסוף פרשת ואתחנן, זה תורה רבותיי, אני לא כתבתי את התורה. אם אני הייתי כותב, נא לשלוח לי תלונות לאימייל שאני אתן לכם. או הצעות ייעול. אבל כיוון שאת התורה כתב זה שברת העולם ואותי ואותכם, אז אני רק אומר לכם מה הוא כתב, כי אתם עוד לא טרחתם לבדוק. ביום שתבדקו לא תצטרכו אותי, זה כל ההבדל. ומה אומרת לך התורה? אני אל קנה, מלשון קנאי, משלם לרשע. מה זה רשע? אחד שעובר אפילו על איסור אחד מהתורה במזיד. מתגלח בתער, מדליק אש ושבת, אוכל לא כשר, מוכר לאנשים אוכל לא כשר, עושה כל מיני דברים שהתורה אומרת שאסור לעשות. אני אל קנה משלם לרשע אל פניו לעבידו, לא האחר לשלם לו, אל פניו אשלם לו לעבידו. אני משלם לרשע הזה שלא שומע בקולי, נותן לו על הקצת דברים טובים שהוא עשה בחיים שלו, על המצוות שלו וכו', משלם לו בעולם הזה, כך וילה, כך מכוניות, כך חנויות, כך אישה יפה, כך ילדים בריאים, כך כבוד, כך כל מה שחלמת. ביום שאתה נפטר מתחילים הצרות. עכשיו מתחילים לשלם לך על כל העבירות שעשית בחיים. ומה עם הטוב שעשיתי? ריבונו של עולם, מה אתם רק יורדים עליי? ומה? עשיתי גם טוב, עזרתי להוא, עזרתי למסכן, ויתרתי לזה על החוב, עשיתי שידוך, אני יודע מה, נתרמתי לבית הכנסת פעם בחיים. מה קרה עם כל זה? קיבלת על זה בית, ועל זה אוטו, ועל זה אישה, ועל זה שלושה ילדים, ועל זה בריאות, ועל זה אריכות ימים, על הכל שילמתי לך. ועכשיו מתחיל יום הדין, משלם לרשע אל פניו לעבידו. זה פסוק מפורש בתורה, לא רבנים. לא האחר לשלם לו, אל פניו אשלם לו לעבידו. כך בעולם הזה, שהוא כערף עין, גמרתי איתך. נפטרת, אתה בצרות. לעומת זאת, לצדיק, מה כתוב על הצדיקים? הוא משלם לאוהביי, לשומרי מצוותיי, לאלף דור. מי ששומר את המצוות שלי, והוא נחשב אוהב שלי, לא אחד שמנשק את המזוזה, או שם תהילים ברגליים בזמן שהוא הולך לשחק בשבת. לא אלה, אלה לא אוהביי. אלה שמדברים יפה ועושים הפוך, גם אלה לא אוהביי. מי זה אוהבי? אחד ששומע בקולי. איך אישה יודעת אם בעלה אוהב אותה או לא? מכבד אותה, מתייעץ איתה, נותן לה, חש לרחשי ליבה, שכואב לה, כואב לו. אבל אם כל מה שהיא רוצה הכל הפוך ומזלזל ולא אכפת לו מכלום, הוא לא יכול לטעון שהוא אוהב אותה. זה הכל הצגה, זה הכל בלוף. אותו דבר הפוך. הקדוש ברוך הוא אומר, מי זה אוהביי? שומרי מצוותיי. להם אני מאחר את השכר. לכן כשאתה רואה דתי, לא הולך לו, לא עשיר, בקושי חי, זה אברך כולל, בקושי יש לו דירה קטנה בבני ברק חצי חדר, אפילו מכונית אין לו, ככה באוטובוס כמו סרדין, אתה אומר תראה אני עושה מה שבא לי, אוכל שרימצים, אוכל חזיר, אוכל ביום כיפור, אוכל חמץ בפסח, חי עם הגויה שהתחתנתי איתה, ילדים שלי גויים, כל החיים שלי לא עשיתי שום דבר מה שהתורה אומרת, וכבר יש לי ארבע בתים, ואני נוסע שלוש פעמים לחוץ לארץ, נוסע במכונית פאר, כל מקום משתחווים לי, ותראה את הרב המסכן הזה, מי הוא בכלל? אפילו לצחצח את הנעליים שלי הוא לא יכול. ככה הוא חושב. הרי בתורה יש פסוקים על אנשים כאלה. ישמר לך פן תשכח את השם אלוקיך, פן אכלת וסבעת, ובתים בנית לך, וכסף וזהב ירבון לך, ורם לבבך ושכחת את השם אלוקיך. ישמר לך פן תשכח את השם אלוקיך, כי הוא
הנותן לך כוח לעשות חיל. שום דבר לא ממך. כל מה שיש לך אני נתתי לך. או כי מגיע לך, או כי אני מחסל אותך לנצח נצחים. אחד מהשתיים. לכן אם אתה רואה חילוני, שעשה הרבה שטויות בחיים שלו, פגע באנשים, גנב להם, השוויץ, התגאה, לא יודע מה. חילל שבת. אבל הקדוש ברוך הוא משום מה מחזיק לו איזה טובה גדולה. לפני שהוא לוקח אותו מהעולם, הוא מפוצץ אותו 10 שנים. מחלות, בעיות, צרות, בכיות, דיכאונות, כל מה שהיה לו הלך. צרות עם הילדים, אני יודע, מה שאתה רק רוצה. אין יותר בר מזל מהחילוני הזה, כי לחזור בתשובה הוא לא חזר. הקדוש ברוך הוא עשה את העבודה בשבילו. את אשר יאהב השם ייסרו. מי שהקדוש ברוך הוא אוהב אותו, הוא מייסר אותו בעולם הזה כדי לתת לו עולם הבא. והרבה אנשים פה במדינה הזאת חיים לא בדמיונות, בסופר דמיונות. סופר דמיונות. לא מבינים בכלל מה זה תורה, תורה מלשון הוראה, מה זה יהדות, מה זה תורה שניתנה בהר סיני לעיני מיליונים. אני עשיתי סרט תורה ומדע. זה תורגם 9 שפות. אנשים בכל העולם ראו את זה, קיבלו שוק חייהם. בכל מיני, גרמניה, צ'כוסלובקיה, אפילו לסינית מתרגמים את זה. צרפתית, איטלקית, ספרדית, רוסית, עברית, אנגלית, צ'כית. שפות שמי חלם בכלל. גויים ראו את זה, על המקום נדבקו בקדוש ברוך הוא. מתחננים להתגייר, ופה כל ישראלי מצוי חושב שהוא ברת העולם. עזוב, מה אתה נותן לי דיסק? מחבל מאלקאידה מפקיסטן, התחיל לשלוח לי אימיילים. אני מהנדס מחשבים באלקאידה בפקיסטן. ראיתי את הסרט שלך, ברגע אחד הבנתי, כל האסלאם זה בלוף. כל החיים שלי זה בלוף. תגיד, אני יכול ללכת עם הכיפה המוסלמית שלי פה? זה אותו דבר כמו הכיפה שלך? או שאני חייב כזו כיפה שחורה? כי אם אני אשים כיפה כמו שלך פה, ישחטו אותי בן לילה. פה הנשים, אני זוכר את האימייל שלו מילה במילה, פה הנשים, הבחורות, מסתובבות עם מכונות ירייה. זה השכונה שאני גר בה בפקיסטן. היה מחובר עם בן לאדן. תעזור לי לקבל ויזה לארצות הברית, אני אבוא לארצות הברית, אני מיד מתגייר. שלח לי, יש לי את התמונות שלו אפילו, תראו איך הוא בטח בי. שלח לי את התמונות שלו עם אשתו והילדים בבית בפקיסטן.